עונת מסיק הזיתים הסתיימה, וגם השנה חוו הפלסטינים אלימות, קריטה ושריפת עצי זית והגבלה בנגישות חופשית לאדמותיהם. טעימה מהמסיק הפלסטיני האחרון בכתבה הבאה. צומת דרכים. כאן הכביש המוביל להתנחלות תפוח, וכאן הדרך לכפר הפלסטיני יסוף. תושבי יסוף, המנועים מלהגיע אל חלקותיהם, לא יכלו להושיע כמעצי זית שנחרטו כאן לאחרונה בחסות החשיכה. אחמד מוסטפה ומוחמד סעיד מהכפר יסוף התלוו אלינו לחלקה בנחרטו העצים. לא היינו צריכים לנסוע רחוק, וכבר ניסיונות הצתה התגלו לעינינו במטה שעל רכס ההר. החלים באים, שמו הגלגל ונדלקו אש. מתנחלים, שורבים את הזיתים, שורבים את האוטו. אין דבר שיום לא יעשו נגד הפלסטינים. הצבא אומרים, אנחנו לא יכולים לעשות למתנחלים כלום. מי שיכול לעשות להם את המשטרה. ומתי יבוא המשטרה, אתה לא יודע. באמצע הדרך ובלי כל סיבה נראית לעין, מוצב לו מחסום. תוך מספר דקות צצים להם אנשי הביטחון שתפוח וחוסמים לנו את הנוף. אתה תוכל לספר לי על השרפת עצים? תכבה את המצלמה, אני אספר לך. אנשי הביטחון שתפוח שיעשו הכל כדי שלא נצלם את העצים הקרוטים, הזיקו את הצבא. החיילים חולפים על פנינו כאילו היינו שקופים ומעכבים מיד את מלווינו הפלסטינים. כל יום מתנחלים יורדים לזיתים, חותים לנו הזיתים. עכשיו יש לנו זיתים שם אחרי המתנחלה. עכשיו אנחנו לא יכול להגיע לשם בשביל לקטוף הזיתים. כלכלתם של כפרים פלסטינים רבים בגדה תלויה בעונת המסיק. זה גם זמן טוב לפורעים מההתנחלויות להתנקל, לגנוב, לקרות ולהשחית. ארגוני זכויות אדם נרתמו לעזור לפלסטינים בתקופה קריטית זו של השנה. בין הארגונים הבולטים בשטח הם רבנים לזכויות האדם, המשמשים כל יהודי אחר מזה של הזרם הדתי המרכזי. אנחנו כבר מתעסקים בזה מ-2001. מההתחלה אנחנו והפלסטינים, שאנחנו מנסים להיות מגנים אנושים, ספגנו ירי, מכות, ובסוף הלכנו לבגץ, יחד עם ארגון זכויות האזרח וחמש כבר מועצות מקומיות פלסטיניות. וכתוצאה מהפסק דין ב-2006, המצב מאוד שונה. הודות לפסיקת בגץ, הצבא מחויב לאפשר לפלסטינים להגיע לאדמותיהם בתקופת המסיק. אך מגבלות רבות עדיין מורמות לאורך קו התפר. את זית היה סמל של סוף המבול ותחילת החיים החדשים, והתגלגל מהמקורות שלנו את זית או עלי זית כסמל השלום. יש מדרשים שמדברים על עץ הזית כסמל של עם ישראל. בנסיבות של רדיפות של רומאים קוטעים את זית וצומח מחדש, עם ישראל הוא כזה. לפעמים אני מרגיש שהפלסטינים הם היהודים החדשים פה בסביבה, עושים להם ולוחצים עליהם והם ממשיכים לחיות. העצים הזה אני זוכר אותם שאני קטן. יש לנו עצים יותר מ-500 שנה. ויבוא לך איזה מתנחל לא יודע מאיפה, מספרט או מאמריקה, ויגיד לך שזה אדמה שלי, מה אתה עושה בו? הלכנו לבית משפט, הלכתי איתם אולי יותר מ-5 פעמים לבית משפט. אז אני אמרתי לשופט שאתם מדברים על הדמוקרטיה במדינת ישראל, ואומרים החוק הוא החוק, כולם התחת של החוק. אתם לא עשיתם שום דבר להם. מתנחלים מדגישים רק ערך אחד, ארץ ישראל, ארץ ישראל השלמה. שלושה דברים שחזל אומרים שעליהם צריך אדם דתי להיות מוכן להקריב את הנפש. ארץ ישראל לא אחד מהם. ואיזה שושב אתה גם מרביץ? חלילה. וצריכים להיאבק על חיים פה, עם הערבים שחיים פה, ולקדש את החיים, לא רק את האדמה. ארגון זכויות האדם יש דין מציין בדוח שהוציא לאחרונה כי משנת 2005 ועד היום, מתוך 246 אירועים של פגיעה מכוונת בעצים בגדה, רק 4 הניבו כתבי אישום. מה הפלא אם כן, שברוב המקרים של פגיעה בעצי זית, הפלסטינים מעדיפים שלא להגיש תלונה כלל.